תגידי איזה קטעים איתך. תגידי איזה קטעים אבא, תעשה פעם אחרונה ואחרון. תגידי לי, איזה קטעים איתך אבא, תגידי. תגידי, איזה קטעים איתך אבא? תגידי, איזה קטעים איתך אבא? אבא, תראה לנו מה מצחיקת ליה. עוד פעם? כן. בוא נביא הכל. את מוכנה לאכול בבקשה? בוא תראי מה אני אוכל. שפו, טעים לך? לא. אז למה את אוכלת? לא רוצה את זה? כן? מה אבא עשה מקודם? לא. מה לא? מה את אוכלת? אבוא עוד פעם. מה את אוכלת? אבוא עוד פעם. את לא יודעת מה את אוכלת? עכשיו ליה תעשה. אבא סילי? מה אבא סילי? כן. לאכול פעם כן. תגידי לכולם שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום תתעדי. שבת שלום לטדי. ולמי עוד? לדובי. נכון. לא לדובי. למה לא לדובי? רק את הטיידי? כן. ולמה לא לדובי? אף נתתדי. רק את הטיידי? ומה עם תתניקול? ומה עם אבויה צ'יקו? לא, אבויה צ'יקו. רק את הטיידי? אני בטוח שזה... תביאי. מה? מה? מרקי? כן. זה אבא. אני אביא לך. תגידי אז ביי למצלמה. תגידי ביי ביי, שבת שלום. כיס כיס לכולם. I love you. ביי. ביי guys. מה? תגידי ביי guys. ביי. הופה, לאט, לאט. אופה. לאט צ'ופצ'פ. אופה.